The path to hope lies living life's gate. Are you coming? רגע, זכרתי אותה טוב. מערב סגרירי אחד בחורף, שאמרו לנו לבוא לריכוז שהיה ברחוב נלבקי 23 בוורשה, והיה שם אולם שכולנו היינו נפגשים שם לכל מיני הרצאות וספרייה ו... אז ישבנו על הרצפה, ובולני ישבה ככה באור מעומעם מאוד, ישבה אישה צעירה, ואני זוכרת, עיניים כבויות כאלה, לא הייתה שמחה ועליזה בכלל כפי שהיא נראית פה בצילום הזה, היה לה איזה פס, קצת שיער סיבה שמאוד היה משונה לי, אישה צעירה, והיא סיפרה לנו על גטו וילנה. היא סיפרה על פונר, היא סיפרה על הרצח של, וגירוש של כל היהודים. פונר זה היער על יד וילנה, ושם החליטו הגרמנים להוציא להורג. קברו שם בכפרים עצומים ביער, קברו למעשה את כל יהדות וילנה. והם היו הראשונים שהחליטו להילחם, שהם הביאו את הרעיון הזה שאנחנו לא נלך כצאן לטבח. היא הביאה סרנקה את הקרוז הזה, נצטרפתה להביא את זה לוורשה. את הקרוז שהיא הקריאה את זה וסיפרה מה שעושים שם, אנחנו פשוט ישבנו מאובנים, מזועזעים. זה היה בלתי נתפס. והיא אמרה לנו שהגורל הזה מחכה גם לוורשה. אבל פתאום עדות חיה שבא מישהו מספר, ואמרו לנו אחר כך לכו ספרו את זה. הלכתי הביתה וסיפרתי להורים מה ששמעתי, וההורים הסתכלו עליי ואמרו לי, את מדמיינת, זה לא יכול להיות, בא איזה פרובוקטורית להמריד אתכם ושתעשו פה בעיות, מה את מתארת לעצמך שבעיר בירה גדולה ועם יהדות של 350 אלף איש יכולים לעשות דברים כאלה? זה לא, בוורשה זה לא יקרה. אני לא נרגעתי, והמשכנו לספר לאנשים בסודי סודות, כי באמת פחדנו, כי התגובה הייתה, בדרך כלל התגובה הייתה מאוד שלילית. תפסיקו להפיץ חרדה. אל תדברו דברים כאלה. אבל המפגש הזה הוא בלתי נשכח, ואני כותבת עליו בספר שלי דורים באש, ואת הציטטה מהספר הזה עופר הוציא וכתב פה, לא נלך כצאן לטבח, החלטנו שכאשר יבוא אלינו הקץ לא נמות בלי להתגונן, ואם יחסר הנשק נירק להם בפרצוף, לפחות נראה להם את הבוז שאנו רוחשים להם. כך ניפול, אבל מעשינו לא יישכחו. The path to hope lies living life's gate. Are you coming? To hope flight is leaving life's gate. Are you coming?